בסרטון זה אני רוצה להסביר כיצד בונים את עקומת LM במודל IS-LM. איך אנחנו מסתכלים על העקומה ואיך היא באה לידי ביטוי במודל. אז עקומת LM מתייחסת לשוק הכסף. L זה למעשה הביקוש לכסף, ו-M זה היצע הכסף, אז זה שיווי משקל בשוק הכסף. מה משפיע על הביקוש לכסף? הביקוש לכסף מושפע משער ריבית, אנחנו רואים כאן, ומרמת התוצר. ככל ששער ריבית נמוך יותר, הביקוש לכסף יהיה גדול יותר. זה השפעה שבאה לידי ביטוי על עקומת הביקוש לכסף. וכשהתוצר משתנה, כלומר התוצר עולה, הביקוש לכסף יעלה, ולכן עקומת הביקוש תזוז ימינה. אז פה, אם אנחנו בשיווי משקל ב-R0 ו-Y0, אז אם התוצר עולה, מה שיקרה בשוק הכסף, הביקוש לכסף יעלה, נעבור ל-L של Y1. ואז מה יקרה לשער ריבית? הוא יעלה. זאת אומרת שמה שאנחנו רואים, שעל אותו היצע של כסף, אותו היצע של כסף שלא משתנה, ככל שהתוצר עולה, הביקוש לכסף עולה, ואם הביקוש לכסף עולה, זה מעלה את שער הריבית, כי לא היה שינוי בהיצע הכסף. אז ברמות תוצר גבוהות יותר, שער הריבית תהיה גבוה יותר, אז ניתן פה עוד דוגמה, למשל, כשהתוצר עולה עוד רמה ל-LY2, אנחנו נקבל שכבר אנחנו נמצאים בשער ריבית גבוה יותר. אז מה אנחנו רואים? שמה שמשפיע על השער ריבית, זה הביקוש לכסף, כשהיצע הכסף קשיח לחלוטין. אז איך זה בא לידי ביטוי בעקומת LM? בעקומת LM, נקודה A, ריבית נמוכה, תוצר נמוך, אז זה בדיוק שמתאים לכאן. אז ב-R0, Y0, יש לנו שער ריבית נמוך, תוצר נמוך. כשהתוצר עולה, בגלל שהביקוש לכסף עלה, ל-R1, אז גם הריבית תעלה. אז הנה זה מתאים, נקודה B, לרמת תוצר גבוהה יותר, עם שער ריבית גבוה יותר. אז מ-A אנחנו עוברים ל-B וכך הלאה. אז מה אנחנו רואים? שעקומת LM זה למעשה הנקודות של R ו-Y שמתאימות לשוק הכסף. אז ככל שהתוצר עולה, הביקוש לכסף עולה, ולכן שהריבית עולה. לכן עקומת LM עולה משמאל לימין. ומה קורה כשהיצע הכסף זז? כלומר, כשיש לנו שינוי בהיצע הכסף ב-M חלקי P, אז כשיש לנו שינוי, למשל פה אני אעשה שינוי של היצע הכסף, אז אם זה M חלקי P, 0, וזה שער ריבית וזה הביקוש לכסף, אז אם יש לנו, זה הביקוש לכסף, אז אם יש לנו למעשה גידול בהיצע הכסף, כלומר בסיס הכסף גדל מסיבה כזו או אחרת ל-M חלקי P1, אז מה קורה? לשער ריבית יורד. אז שימו לב, אז מה שאנחנו כאן עושים זה תזוזה ימינה של עקומת LM. אז עקומת LM תזוז אם תהיה הרחבה מוניטרית, או אם יהיה צמצום מוניטרי, היא תזוז שמאלה. אז תזוזה על גבי עקומה זה שינויים בביקוש לכסף, ואז אנחנו רואים את היצע הכסף קשיח נשאר באותה רמה, וכשיש לנו שינוי מוניטרי בהיצע הכסף שהבנק המרכזי עושה, זה תזוזה של עקומת LM.